תושבי טירת הכרמל יוצאים כנגד הופעת הזמרת מירי מסיקה המתוכננת ליום העצמאות, לאחר שמסיקה הופיעה בהפגנות קפלן ויצאה כנגד הרפורמה המשפטית וגם להגעה לנאומו של ראש הממשלה נתניהו. מצטרף לנו בהקשר הזה אריה טל, ראש עיריית טירת הכרמל, שלום לך. שלום לך. כן, אז הרבה מאוד תושבים זועמים, אני מניחה שפנו אליכם בין היתר בשל הסיפור של מירי מסיקה, והם דורשים שתבטלו את ההופעה. תראי, אני בסך הכל בדקתי וראיתי שזה לא, זה מספר תושבים, לא המון, אבל לא משנה. הדבר שעומד לנגד עיניי זה קודם כל אירועי יום העצמאות. זה אחד הנושאים החשובים ביותר. נושא השני, אני רואה מה טוב לתושבים. והדבר השלישי, אני בעד האיחוד ואיחוד הדעות, כי דווקא בעירנו, זה מתאים ביותר, תראה את כמל אולי. כן, אבל בעיר שלכם, שרבים מגדירים אותה כמעוז ליכודי, אבל יש באמת, יש כמות נכבדת של מצביעי ימין שהרגישו שמירי מסיקה דרסה אותם, החרימה אותם, התייחסה אליהם בצורה לא נאותה, ולכן הם מרגישים שהם לא יכולים לבוא ולשמוח בשמחת יום העצמאות, כשעומדת זמרת שמחרימה וגם מתייחסת בצורה לא נאותה לנאומו של ראש הממשלה. ולכן הם פונים אליכם ומבקשים שתבטלו את ההופעה שלה. אתם שקלתם לבטל את ההופעה בעקבות הטענות האלה? אני, אם את מדברת על עיר יוונית, ואני מסכים איתך, כי אני גם כראש עיר, כן, אני גם נבחרתי בתחום הזה, מהימין, ואני לנגד עיניי עומד רק דבר אחד, זה קודם כל איחוד התושבים, ואיחוד גם בדעות, באירוע הזה, חגיגות יום העצמאות, אירוע יום העצמאות, אני גם לא אכנס לפרטים של הדעות, נושא באיזה דרך עבר, אבל אני בעד לראות את התושבים שלי מכל התחומים מאוחדים, אני בעד. אז מה זה אומר, שמבחינתך אתה רוצה לבטל את ההופעה של מסיקה, שמבחינתם מחרימה צד אחד? אני לא מבטל הופעה, כי מה שאני עושה בביטול הופעה, זה פשוט, אתה מעלה נושא אחד מול נושא אחר באופן קיצוני. אני רוצה לחבר בין כולם. המטרה שלי היא לחבר בין כולם. אני מאמין בדרך הזאת. תראי, הרקע כן, שלי... כן, אבל אתה מדבר הרי על חיבור, אבל בסוף צפויה לעמוד על הבמה זמרת שהביעה צד מאוד מאוד מסוים, ולא רק שהיא הביעה את דעתה הפוליטית, שזה בסדר וזה לגיטימי לחלוטין, אבל היא במידה מסוימת דרסה ציבור רחב גם בעיר שלך. כלומר, אם אתה מדבר על אחדות ועל קונצנזוס, כנראה שהזמרת הספציפית הזאת לא מייצגת את זה. אז אני, הדבר ראשון בהופעה שלה, היא מציגה את ההופעה עצמה ואת הכישרון שלה כזמרת, חד משמעית. ואת זה אני מעלה. לגבי דעות הפוליטיות, אני אשאיר את כל הדעות הפוליטיות, ואני אתמוך בדעות שלי בתחום הזה, יוביל את התושבים כמה שאפשר לדעות שלי בתחום הזה, והדבר החשוב ביותר שאני רואה אותו, כן, זה באירוע הזה לקבל את המיטב שיש מבחינתה כאומנית, אבל את השאר הדעות הפוליטיות אני יודע להפעיל את התושבים שלי ולהביא את אחוז הגבוה בבחירות. ואתה שוחחת אגב עם מירי מסיקה? אני מניחה שהיא ערה על השיח הנוקב לגביה בכל הנוגע להופעה שלה בעיר שלך. אני לא שוחחתי איתה, אני אמצא את ההזדמנות אולי להעלות את הנושא, ואני רוצה להבטיח לך... אתה חושב שהיא תתנצל? סליחה? אתה חושב שהיא תתנצל? אחרי השיחה אני מוכן ישירות להתקן אותך, אני מבטיח לך את זה אישית. כן. אוקיי. ואני מאמין שיהיה לנו אירוע שמח, ותאמיני לי, כאיש צבא לשעבר, כאחד שמוביל את העיר הזאת הרבה מאוד שנים, ומביא אותה להישגים בכל התחומים, גם הפוליטיים. אבל אני רוצה, סומך על התושבים שלי, להעביר את הכל למיטב, ואני אמשיך לעשות את העבודה שלי נאמנה. התושבים שלך בסדר גמור, זאת הזמרת הזאת הספציפית שבחרה להביע עמדה פוליטית ולרמוס את הצד השני, אבל זה כמובן, זאת בחירה שלה, וגם צריך להגיד בהוגנות שהיא אחר כך ניסתה ככה להתנצל, אבל כנראה שזה לא סיפק את התושבים שלך, את זה צריך להציף. אני אומר לך, אולי לי זה הכי קל להעביר את הנושא הזה. אם הייתי אולי בכיוון אחר, אז היו אומרים, אני לא יודע מה, אבל את הדעות שלי מכירים, אחוז הגבוה של התושבים שלי, אני מכיר אותו. ולכן אני לא מודאג מהנושא, כי זה לא ישנה דעה של אף אחד. אני רוצה רק שתופיע כמו שצריך, שיהיה לי לתושבים. אוקיי, אריה טל, תודה רבה לך על הדברים האלה, ובהמשך. כן, ובהמשך אנחנו...